יום עצמאות שמח, אנחנו כאן בשילוע הקדומה, ביום הקדוש והחשוב הזה, ואיתי נמצא כאן ישראל בן פזי, יושב ראש היישוב קידה וקצין מילואים, נכון? נכון, מגד גדוד 9208 בחטיבת הנגב, וזוכה עכשיו לתפוס פה את הגזרה בבנימין, כיף גדול. ספר לנו על התחושות ביום הזה, התעל מדהים, התחושה הזו של השליחות כחייל. התחושה שלי, ואני חושב של חיילי לוחמי הגדוד, היא תחושה של סיפוק מאוד מאוד גבוה, זכות, גאווה עצומה. הגדוד שלנו אחרי לחימה בבית חנון, שהייתה לפני 3 חודשים, ועכשיו זוכה לעשות סבב שני, יוצא לו על תקופת החגים, פסח, יום עצמאות. תחושה של שליחות, של משמעות, דווקא בימים האלה ללבוש מדים, להשתתף באופן פעיל בהגנה על המדינה. למרות הניתוק מהבית ולמרות הקושי לבוא פעם אחרי פעם, האנשים עם תחושת סיפוק מדהימה. יפה, ותספר לנו קצת כיושב ראש קידה, תספר לנו לאן מקדמים את היישוב, מה הכיוון קדימה? קידה מתפתחת כל הזמן, בקידה הקמנו עכשיו שכונה חדשה של היישוב, שכונת דיור זמני, שעתידה לפתח את היישוב בצורה משמעותית. מקדמים טאבה לקידה יחד עם משרד השיכון ומועצה אזורית בנימין, שביום שהיא תאושר אנחנו נראה בקידה מאות יחידות דיור, אזורי מסחר ותעשייה, כחלק מכל גוש שילה שמתפתח קדימה. יפה. אתה חושב שיש כאן איזושהי אמירה ביום העצמאות, גם כיושב ראש יישוב וגם כקצין מילואים, אמירה שמשלבת את ההתיישבות היהודית יחד עם הלחימה העצימה ביום העצמאות? האמירה היא לא שלי, האמירה היא של כל האזרחים שבאים לכאן לשילוע קדומה. אמירה של התיישבות ואמירה של עוצמה וביטחון וזקיפות קומה, שבסוף הם מאפיינים את החיים שלנו פה בארץ. הם הייעוד שאני חושב מניע את כולנו, גם כשאנחנו לובשים מדים וגם כשאנחנו לא על מדים. מתוך צורך, מתוך מקום פנימי מאוד חזק ורצון להמשיך קדימה על אף הקשיים, להמשיך קדימה בעוצמה. ישראל בן פזי, תודה רבה לך. תודה רבה, חג עצמאות שמח. חג עצמאות שמח.